יעקב אבינו בראשית פרק כ"ח כתבה ריקי זקן. שלח יצחק את יעקב אל לבן בן פתואל הארמי אחי רבקה אם יעקב ועשיו. ויצא יעקב ובדרכו ביקש לנוח, נשכב על הקרקע, הניח ראשו על אבנים, נרדם, וחלום חלם. והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. והנה אלוקים ניצב עליו ויאמר, הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. ויקץ יעקב משנתו ואמר, אכן, יש אלוקים במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. וידור יעקב, נדר. אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני בדרך הזה, אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה אלוקים לי לאלוקים. הגיע יעקב לבית לבן בן נחור, וללבן שתי בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל. ועיני לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. אמר יעקב ללבן, אהבתך 7 שנים בעבור רחל, בתך הקטנה. לבן הסכים. עבד יעקב 7 שנים, והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. כעבור 7 שנים ביקש יעקב מלבן, הווה את רחל, אשתי, ולבן עשה משתה גדול. למחרת בבוקר הופתע יעקב למצוא את לאה. שאל את לבן, מה עשית ולמה רימיתני? ענה לו לבן, לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. הציע ליעקב לעבוד עבורו 7 שנים נוספות, עבור רחל. ועבד יעקב אצל לבן עוד 7 שנים, ויתן לו את רחל. ויהיו בני יעקב 12. בני לאה, בכור יעקב, ראובן, ושמעון ולוי, ויהודה ויששכר, וזבולון. בני זלפה, שפחת לאה, גד ואשר. בני רחל, יוסף ובנימין. בני בלהה, שפחת רחל, דן ונפתלי. הם 12 שבטי ישראל.